דברים שלא ידעתי בגיל 16, פודקאסט חינוך אמיתי, שנותן כלים, עצות והשראה מהדמויות המובילות לישראל. שלום לכל המאזינים, ברחבי הגלובוס, אני אליי מכפר בתיה, ואנחנו בפרק חדש של פודקאסט, דברים שלא ידעתי בגיל 16. כל שבוע נעלה לכאן פרק עם תוכן מלא בערך, מורה השראה, שייתן לכם כלים חדשים, לפרוץ את הגבולות שלכם, לראות הכי רחוק שאפשר, ולהגיע לשם, לאינסוף ומעבר לו. לפני שמתחילים, אנחנו מזכירים לכולם שהפודקאסט נמצא בכל אפליקציות הסטרימינג, ואתם יכולים גם למצוא אותנו בכל ערוצי הסושיאל מדיה של רשת עמית, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, לינקדין ועוד. והפעם, עם זיו אלול, מנכ"ל, יזם? גם מנכ"ל, גם יזם של פריאפט. סבבה. תספר לנו קצת עליך, מה אתה עושה כרגע, מה עשית בעבר. כרגע אני המנכ"ל, כמו שאמרת קודם, יזם של חברת פריאפט, זו חברת סטארט-אפ חדשה לחלוטין. על בעיות קשב וריכוז לנוער וילדים, נכון? נכון, בעיות הפרעות, אנחנו קוראים לזה מתנות. מתנות, ברור. תחום שמאוד מרתק ומעניין אותנו, ומנסים להכניס טכנולוגיה לתוך העולמות האלה. כמו שאתם יודעים, קשב וריכוז הוא בעיה עולמית. כן. בין 10-20% מהילדים בעולם היום הם עם בעיות קשב וריכוז, שזו כמות מאוד מכובדת, כולל את ישראל בתוכה, אבל גם בארצות הברית, גם ביפן, הבעיה זהה, ומדהים לראות שיש עוד הרבה מעבר לזה, זאת אומרת, זו הכמות המאובחנים. הבעיה הזאת היא... ומה היא עושה? איך היא עובדת? בגדר מה שאתה יכול להגיד, כמובן? עיקרון עצמו? אני יכול להגיד, בוודאי. זאת אומרת, קודם כל, אחת הבעיות היום בתחום הזה זה שיש אבחון, ומיד אחרי אבחון יש איזשהו תהליך התמודדות, בעיקר של ההורים, של משפחה, של כמובן גם את הספר, באיך מתמודדים אחרי שיש אבחון, ולא כולם תמיד באמת יודעים את הנתיב, את המסלול, וגם לרוב לא מאוד פרסונלי. אז חלק מהתהליך של מה שאנחנו עושים הוא להכניס טכנולוגיה פנימה, לעשות תהליך דיגיטלי, לאפשר לקבל טיפול ומענה וליווי אישי להורה, בהמשך גם בתי הספר, בהתמודדות עם ילדים עם אותה הפרעת קשב. הבעיה היום היא לא מטופלת בצורה דיגיטלית בכלל. אוקיי. אין רציפות טיפולית. זאת אומרת, התהליך הזה היום להגיע לאנשי מקצוע לוקח המון זמן, וגם אין מקום אחד שאתה יכול לקבל מענה מלא. אז אנחנו באמת רוצים להסתכל על זה גם להכניס AI פנימה, לשלב דאטה, ידע, סטטיסטיקה, דיגיטיזציה, ולהפוך את התחום הזה למקום שבו יהיה יותר קל להתמודד, ועם יותר כלים להתמודדות. אם אנחנו מדברים כבר על בני נוער, איך הייתה הילדות שלך? כאילו, כשהיית בתיכון, היית בן אדם שנחשב כאילו, רצית להיות הייטקיסט? לא. התשובה היא שלא, בגיל 16 זה לא היה מה שחשבתי. אני חושב שגם אז לא הייתה כל כך אמירה כזאת של הייטקיסט. אני עכשיו כבר עוד שנייה בין 47, עוד שבועיים. מזל טוב. בעזרת השם, תודה, תודה. ואני יכול להגיד שבאותה תקופה עולם ההייטק לא ממש היה עולם שהיה עד כדי כך מפותח וידוע, ובטח ישראל עדיין לא הייתה במשוואה, היו מעט קרנות הון סיכון וגם מעט חברות כאלה בשלב ההוא. אבל כן, מה שידעתי מאוד זה שרציתי לנהל, זאת אומרת, אני זוכר את עצמי מגיל מאוד מאוד צעיר, גיל 14-15, כשאחרים קראו ספרי ריגול ומתח, שאני קורא ספרי ניהול וקורא ירחונים של סטטוס זה היה, זה לא יודע אם זאת קיים בכלל, של איך מנהלים ועל אינטליגנציה רגשית ועל IQ ו-EQ והשמיים הם הגבול ולחץ חיובי כמנוף להצלחה, ספרים שאני זוכר מהילדות שלי שהם, זה משהו מאוד סיק ועניין אותי. איך הגעת להייטק? איך הגעת למצב שאתה פותח חברה ומתחיל להשקיע? אני חושב נתחיל מזה שבעצם ההסתכלות היא שאיפה, זאת אומרת, קודם צריך שיהיה איזשהו דרייב, צריך שיהיה איזשהו רצון, צריך שיהיה מוטיבציה באופן כללי ליזום משהו, זאת אומרת, צריך שיהיה במקום הזה. והמוטיבציה אצלי הייתה סביב הלימודים, הייתי אז בצבא, עשיתי את התואר הראשון והשני תוך כדי שירות צבאי. איזה תואר עשית? עשיתי במנהל עסקים בעברית בירושלים, ובמסגרת האקזקיוטיב MBA, פרויקט הגמר בלימודים, עסק בעצם בסטארט-אפ שלימים הקמנו, אני ועופר יהודאי. זה התחיל כאילו בתואר. זה התחיל כפרויקט גמר, דרך זה נחשפנו לזה שקיימת בעיה, ונדרש איזשהו פתרון, זה אז בעולמות המשחקים בסלולר, ומאז זה התפתח איזושהי בורסת פרסום בהמשך שלה,
אבל בעקבות זה שראיתי שיש איזושהי אינדיקציה בפרויקט גמר, אתה נפגש עם שוק, אתה נפגש עם אנשים, ואתה מקבל פרספקטיבה, וזה נתן לנו מוטיבציה לרצות לפתור את זה. וזה מה שיצר בעצם מצב שבו השתחררתי מהצבא, סיימתי אז בדיוק את הלימודים, זה היה בגיל 30, אופי יהודי שהייתי בצבא, וגם עזר, והחלק מהפרויקט גמר, למרות שהוא למד אז בטכניון, ויחד הקמנו את הסטארט-אפ. אז הרבה פעמים אני שומע מחבר'ה צעירים, למה צריך ללמוד, מה זה ייתן לי, למה זה חשוב, אז אני חושב שבסוף לימודים נותנים גם מקום מאוד משמעותי של הרחבת ידע, okay. וידע זה דבר משמעותי, והדבר השני שזה נותן זה נטוורקינג, אתה יפגש עם הרבה מאוד אנשים, אתה לא יודע אף פעם איך בסוף תיפגש איתם קדימה, וגם רעיונות כמו הסטארט-אפ. היום יש המון תלמידים, אנחנו כבר נוגעים בנושא הזה, שיש להם תחושה שמבזבזים את הזמן שלהם בבית ספר, שהם לא מרגישים שהם מקבלים את היכולות שהם מקבלים ממשרד החינוך ומתוכנית הלימודים. אתה חושב שזה משהו שכן צריך לשנות היום? אני משוכנע שצריך לשנות אותו. אני חושב שקיים פער עצום בין הטכנולוגיה והקדמה שקיימת, והיכולת להנגיש מידע בצורה הרבה יותר מותאמת היום לבני נוער ובכלל ילדים, ואני חושב שמערכת החינוך נמצאת מרחוק מאוד. חלק מהסיבה שאנחנו מדברים על בעיית הקשב אגב, יש פער עצום, הרי יש חוסר היגיון בסיסי, גם אני היום אם היית משיב אותי, ולא מדבר רק על ילדים, בכיתה, בלי טלפון, בלי טאבלט, בלי לפטופ מולי, ולהסתכל על מורה או מורה, עם לוח וגיר, אני לא בטוח שהייתי מצליח להתמודד כילד. אני אומר גם עליי, נורא קשה לפעמים. אז גם השיטה, נתחיל עם זה, לא הגיונית. ודבר שני, שהיום יכולת להנגיש מידע, שמותאם לכל אחד, לפי העדפות והרצונות שלו, ואני לא חושב שכל מה שמלמדים, הוא בהכרח מה שרוצים, או שאין דרך אחרת לספוג את אותו מידע, דרך אפליקציות, אפילו יש לי חבר מבוגר, יותר אפילו ממני, והוא כל הזמן לומד, אומר לו, איך אתה לומד? מטיק טוק. אמרתי לו, איך אתה עושה את זה? הוא אומר לי, אתה לא מבין, זה מדהים אותי, איזה תוכן, איזה מידע יש, אני כל היום, זה גורם לי רק פשוט בעולמות ובתכנים שמעניינים אותו. אז אני חושב שיש פער בין מה מעניין את הילדים, איך התוכן הזה מונגש, והפער הזה רק הולך וגדל, וזו בעיה כואבת מאוד, ואני חושב שהמערכת היום רחוקה מלהיות מתאימה לרצונות של הילדים, למקום שאפשר לתת להם כלים למה שהם אוהבים, רוצים, צריכים, ואני מקווה שעם הזמן הפערים האלה יצומצמו, אולי הקוביד, הקורונה עזרה בקצת, אבל אנחנו עדיין רחוקים. אני אגיד גם עליי בתור בן נוער, לי יש ספציפית המון משברים, כל אחד זה משברים שלו, אני בטוח שגם לך היה משברים בחיים, וקראתי שאני בטוח שבתור בן אדם, מנכ״ל, בעלי, מייסד של חברת הייטק וחברות סטארט-אפ, היו מלא משברים. יש לך המלצה אחת, טיפים שיכולים לעזור בעת משבר לנסות לעבור אותו? כמו כל דבר, כל אחד אומר כמובן דעתו בדברים האלה, וזה עניין של פרספקטיבה, אז אין פה איזשהו כלל בית ספר, כל אחד יש לו את האמונה שלו, איך מתמודדים עם משבר. אני חושב שחלק מהתמודדות עם משבר, היא להכיר במשבר. לדעת שמשבר קיים, לדעת שיש בעיה, לא תמיד כולם אפילו מודעים לעובדה שהם במשבר. אז מודעות זה דבר חשוב. הדבר השני שברגע שאתה כבר מודע, זה פשוט לפרק את הבעיה לגורמים. את השותף שלי אופר תמיד היה אומר לי את זה בסיטואציות מאוד מורכבות, את הטיפ הזה, ואני לקחתי אותו איתי גם לחיים, שכל בעיה בסוף כשאתה מפרק אותה לגורמים, היא מצטמצמת, כי בסוף כשיש משבר, הוא קורה כי הרבה דברים קורים יחד, בו זמנית, אם זה רגשי או אם זה פיזי, המשבר יכול לתקוף אותך מכל המקומות, והוא הרבה פעמים גם מוריד אותך למטה. אז חלק מהעניין הוא להאמין שהמשבר הזה ניתן לפתרון, okay. והדבר השני הוא לפרק את הבעל לגורמים, והדבר השלישי הוא להתייעץ עם אנשים. זאת אומרת, יש הרבה פעמים אנשים שבהתמודדות עם משבר, הם מתמודדים איתו לבד. אני לא חושב שלא צריך להתמודד לבד עם בעיות, זה בסדר גמור, אבל הרבה פעמים יש ידע, או אנשים עם ניסיון, שאפשר להתייעץ איתם, לשמוע את הצטם, כאלה שמעריכים את דעתם כמובן, ואז זה יכול מאוד מאוד לעזור להפחית את המשבר, כי פתאום מקבלים פרספקטיבה. אוקיי. היה משהו שפעם
היה לך משבר שאתה זוכר ולקחת ממנו משהו בסוף שהשתמשת בו בחיים? איזה משהו ספציפי ככה? אתה יכול לספר לנו? ברור, זאת, כולנו כמו שאתה אומר חווים משברים, אז בוודאי, גם אני, אחד המשברים המשמעותיים שהיו לי בסטארט-אפ בתחילת הדרך, בסטארט-אפ הראשון, שפתאום היה משבר כלכלי מאוד דומה למשבר הכלכלי שיש עכשיו, ומצאנו את עצמנו שני יזמים עם הבטחה משתי קרנות שרוצות להשקיע בנו כסף, שהיינו מורים לגייס, שנתנו לנו ממש מסמך משפטי שהם הולכים להשקיע בחברה, תכננו כבר על הכסף, בנינו מה שנקרא תוכניות, התחלנו לראיין עוד עובדים, עשינו ממש מהלכים אמיתיים, ומצאנו את עצמנו פתאום, כשהם מודיעים לנו שזה לא הולך לקרות, ואתה מוצא את עצמך פתאום, שאתה... לא היה להם כסף לתת לכם? הם קיבלו, לא שלא היה להם, הם פשוט ניתבו אותו לחברות קיימות, בדומה אגב לחלק ממה שקורה היום, אתה מה שקרה, אתה כבר חצי בהיריון עם חברה אחת, אז אתה מעדיף לא להיכנס להיריון חדשה. בוא, לפחות אם... ניהול סיכונים. אם, כן, אם אלה אנחנו יודעים במה השקענו, אז, וגם חשוב לנו לשמר את הכסף שם. ואנחנו נאלצנו לקבל החלטות לא פשוטות, גם לצטמצם ברמת השכר שלנו עד לאפס, גם... היו לך עובדים באותו זמן? כן, גם להיפרד מעובדים, וחלק מעובדים להגיע אתם להסדר, בטח לשכוח מהחלומות של אותם עובדים שרצינו לגייס, או מעבר משרדים, ופשוט להתמודד ולבוא למשקיעים, להגיד להם, בתחילו ורחימו, בוא תנו לנו עוד קצת רק אוויר, כדי שנצליח לעבור את אותה תקופה, וברוך השם, עברנו את אותה תקופה בצורה טובה, אבל אני יכול להגיד את זה היום רק בפרספקטיבה לאחור. אז זה קשור למה ששאלת קודם גם אליי, בצדק. הרבה פעמים כשאתה מסתכל אחורה, אתה מבין הרבה מאוד דברים שאתה לא מבין ברגע המשבר. אז זה העניין של ההצעה שאמרתי קודם, חלק מהעניין של ההצעה זה גם שמישהו שנותן לך פרספקטיבה, הוא מאפשר לך להבין שהבעיה שלך היא כנראה בתוך המרחב המאוד מאוד גדול, זה לא שהיא לא חלילה חשובה או גדולה לך, אבל יש דרכים להתמודד איתה, או מישהו שכבר צלח את זה ויכול לתת כלים איך להתמודד. יש בני נוער המון, המון בני נוער שרוצים לעבוד. עכשיו, יש היום המון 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 טיפים ובעצות ושאלות גם של בני נוער איך להתנהל ברעיונות עבודה. עכשיו, זה דבר שהוא נורא קשה, גם לי ספציפית וגם לחברים שאני מכיר, ומעניין אותי לדעת מה אתה חושב רעיונות עבודה, איך להתנהל, איך לבוא לגשת, איך לכתוב קורות חיים. אבל זה מצוין שרוצים לעבוד בגיל 16 ורוצים לשלב. אני חושב שזה קודם כל דבר טוב ומבורך, כי אני חושב שככל שאתה מתחיל יותר מוקדם, אז גם אתה... מעריך את מה שההורים וכולם עושים ועובדים ונותנים, אז אתה גם משקיע בעצמך ולא רק, לא רק מקבל, גם נותן. אז אני חושב שזה דבר מעולה. דבר שני, אני יכול להגיד ברמה אישית, שאני מגיל גם מאוד צעיר, 15, כבר היה אז אישור עבודה בקיץ, לא זוכר קיץ מאז גיל 15, שלא עבדתי, מעבודה בבית פוס, לזפת, בביטום פלקס בצפון, לעבודות שבבנייה, אצל אחד הקבלנים, אין חופשה שלא נלחמתי למצוא את הזמן לעבוד, ולכן שזה דבר חשוב ומבורך. אז כל מי שעושה את זה, זה מצוין. כל עוד זה כמובן לא על חשבון הלימודים, ולא פוגע בזה. אנחנו לא תומכים בעבודות. לגמרי. אז, ואני מאמין שאפשר לשלב. הטיפים ברמת הרעיון, בסופו של דבר, הציפייה, יש הרבה פעמים לאדם, הוא חושב שהצד השני מצפה למשהו מסוים, ולפי זה הוא בונה... את הסיטואציה, זאת אומרת, הוא כבר מראש מכין את עצמו למשהו מסוים. עכשיו, לא בהכרח מישהו שמראיין נער, נערה, בגיל 15-16, מצפה לקורות חיים של מישהו שעכשיו סיים קורס טייס וסיים תואר שני. מבינים שכנראה זה לא העניין, מה שכן מעניין וכן חשוב אולי, וזה להעביר את המסרים בצורה ורבלית, לא בכך בכתוב, כי הכתוב הוא מוגבל ברמת, כי קורות חיים בסוף מה הם מראים? הם הראו עשייה שהיא או לימודים, או עבודה, או הירתמות לקהילה. אז הייתי מדגיש שם בכתוב את העולמות שקשורים לתרומה לקהילה. הייתי מדגיש שם את המקומות של חוגים או העשרה והרחבת אופקים, כי זה בעצם מראה לצד השני, על אדם שבעצם הוא מאוד רוצה ללמוד, עושה עוד דברים, ויש לו ראייה כבר בגדול, מה שנקרא. ובשיח שקיים, אני
חושב שמה שהכי מרשים, חוץ ממה שתמיד נראה ביטחון עצמי, אז דווקא מה שמרשים הרבה פעמים זה הצניעות. ולהגיד שחלק מה שיוצא זה ללמוד, ומה שחשוב לי זה לדעת, ואני רוצה לעשות. אז מצד אחד צניעות, מצד שני ביטחון עצמי, מצד שלישי, להראות תשוקה ורצון, אז להיות באותו מקום. כי יש דבר שאי אפשר להתמודד איתו, זה נקרא ברק בעיניים. זאת אומרת, ברגע שמישהו בא עם פשן, באנגלית זה נשמע יותר טוב, אני להוט לזה, אני רוצה, המסר הזה עובר, הוא עובר לא בכתוב, הוא עובר דרך העיניים, הוא עובר דרך שפת הגוף, הוא עובר בדברים שלא בהכרח צריכים להיות באותם קורות חיים. לכן צניעות, יחד עם עשייה חברתית, עם רצון אז להתקבל לאותו תפקיד, ועם ההבנה שאתה רוצה ויכול להצליח בזה, זה נראה לי יכול לעשות את העבודה. טוב, זו שאלה ישירה. איך זה למכור חברה ב-650 מיליון דולר? איך זה מרגיש? טוב, זו חברה ציבורית, היא לא חברה שאני הקמתי, אז הייתי במנכ״ל, אפשר להגיד שכיר, או בשפה המקצועית, hired gun זה נקרא. עדיין בחוויה, חוויה מדהימה, אבל היא חוויה גם של צוות. דיברנו על הרטרוספקטיב, על תקופות שהן מאתגרות. אני חושב שבתהליך של רכישה, אתה מתמודד עם המון דברים. אתה מתמודד עם העובדים, אתה מתמודד עם ההנהלה, אתה מתמודד עם המשקיעים, אתה מתמודד עם זה חברה ציבורית, עם השוק, אתה מתמודד עם הרוכש, אתה מתמודד עם הבנקאים, שבזה סוגיות גם משפטיות, וזה גם סוגיות פיננסיות. בוא נגיד שזה גם מחייב אותך ללמוד דברים שאתה לא יודע, כי אתה לא עושה את זה לרוב קודם, כי אין איזה, בשונה נניח מקום עבודה, אתה יכול להגיד, טוב, פה עבדתי, אז זה הכלל. אז הרבה פעמים זה גם דברים בפעם הראשונה, גם אני שמחרתי חברה קודם, שהייתי יזם איתה, זה לא משהו שהוא היה ניסיון קודם. חברת החברה לפייבר הגרמני. את אינראקטיב לפייבר. כן, ואז הפכת מה בפייבר? אחרי שנה הפכת את המנכ״ל של פייבר. של פייבר שקנתה את חברה שלך לשעבר. נכון, חברה גרמנית. ולמכור אותה לאמריקאים זה גם, זה תהליך שאחר ושונה, אז יש פה גם עניין של תרבויות. אני חושב שברמת הסיפוק, הסיפוק הוא אדיר. אני חושב שסיפוק הוא הרבה יותר גדול, מעצם זה שגם כמישהו ציוני, אז שבעצם יש פה אירוע שבו יש 200 עובדים בישראל, שכשמחרתי את החברה, את אינראקטיב לפייבר, אז זה היו 60 עובדים. אז גם לראות שבעצם אתה מוכר, אבל שילשנו את כמות העובדים בישראל, זה מבחינתי המרגש, ומעבר לזה, שיש, אתה לא לבד, שיש עובדים ויש הנהלה מאוד מאוד חזקה, וכשהעבודה היא עבודה צוותית, אני חושב שבדומה לצבא, כשאתה רואה, שומע על מה שקרה צוות שעובד צמוד וביחד ולאותה מטרה, אני חושב שבתהליך רכישה זה בהחלט מגייס את כל המקומות האלה של עבודה צוותית ומשותפת, ובעיקר עבודה מאוד מאוד קשה ומוטיבציה עזה להצליח. אם אתה מדבר כבר על עבודת צוות, היום זה דבר שחשוב עבודת צוות בתחום ההייטק ובתחום היזמות, או שזה יותר משהו שנורא אינדיבידואלי? אני חושב שזה קריטי, זאת אומרת, אני לא חושב שאפשר להצליח בלי עבודת צוות, זאת אומרת, אני לא מאמין בזה, גם בסטארט-אפ החדש, אני לא לבד, יש איתי עוד שני יזמים, את גילי ואת מאיר, שני מצוינים, וזה עבודת צוות, זאת אומרת, מראש ניגשנו לזה כעבודת צוות. אני יכול להגיד לך שלפעמים לאנשים נורא, יש מוטיבציה להיות סוליסטים ולהיות לבד, אז גם בסטארט-אפ הראשון זה היה עם אופר, ואני חושב שזה היה חוויה מדהימה, אנחנו מהצבא הכרנו, עד לפני שנה וחצי שהיינו באותה חברה, עם כל מה שעברנו יחד. עדיין בקשר איתו? קשר כמעט יומיומי, אבל זה תהליך של 18 שנים, זאת אומרת, זה קשר מאוד מאוד הדוק וחזק, עם עליות ומורדות ועם התמודדויות, אבל זה גם מה שבסוף חיזק את הקשר יותר עם הזמן. וגם עכשיו, בסטארט-אפ החדש, זאת אומרת, אני מאוד מאמין ביזמים. אז בכלל, אני חושב שבמקום שיש בו עבודת צוות, סיכויי הצלחה יותר גדולים. ההשלמה אחד של השני, היא הדבר הגדול. תמיד משווה את זה לברכה האחרונה, נכון? וחסרונה על כל מה שבראת, למה? כי כל אחד חסר במשהו, נכון? כולנו, אף אחד לא מושלם. אני לא מושלם, אתה לא מושלם, אף אחד לא מושלם.
אבל אנחנו יכולים להיות שלמים רק אם כל אחד מאיתנו ייקח משהו מהחבר שלו ומהשותף שלו. אז מראש, הבריאה כולה נועדה לזה שיהיה חוסר כדי שיהיה שלם. אז החוסר מביא לשלמות. אותו דבר בצוות. אי אפשר שהמנכ״ל גם יהיה HR וגם יהיה פייננס וגם יהיה ליגל וגם יהיה שם מכירות, וזה פשוט לא עובד. תפקידים מסוימים בהייטק. אז עבודת צוות היא קריטית. זה נכון לגבי הייטק וגם בהנהלה רגילה, אגב, יש משאבי אנוש ויש שיווק ויש... זה גם לא בהייטק. אז יש מאוד משמעות גדולה לעבודת צוות ולהבנה שאתה חלק ממשהו שביחד יכול להיות הרבה יותר גדול בעבודה משותפת. שהיית מנכ״ל בפייבר, אז קראתי שממש היית חי על הקו בין גרמניה לישראל. כן. באותה תקופה היית כבר נשוי, משפחה. זה איך חיים ככה? איך כאילו חיים בין פה לפה? זה לקיים שתי ישויות? אז קודם כל, זה החלטה. הרבה אנשים פותרים את זה בהחלטה לעשות רילוקיישן ולעבור. לעבור. פשוט ולפתור את זה יחד עם המשפחה, ויש לזה את היתרונות של זה. אני בחרתי, וגם זו הייתה החלטה משפחתית, שלא לעשות את זה. המחיר של זה, הוא לטוס. המשפחה נשארה בארץ. המחיר של זה הוא לטוס. אז מה שעשיתי זה פשוט הקפדתי מאוד לטוס ולהיות מאוד יעיל בניהול הזמן. אז גם הטיסות היו בראשון בלילה, או בשני בבוקר. אם זה היה לגרמניה, טסתי, היו לנו משרדים בארץ, בברלין, בניו יורק, בסן פרנסיסקו, בבייג'ין, בקוריאה, בלונדון. אז זה לא רק לברלין, זה היה לטוס די הרבה וכמעט לכל העולם, והדרך להתמודד עם זה היא פשוט לשים גבולות. אז השבת למזלי עוזרת לי מאוד ומאפשרת לי לשים גבולות ברורים, וגם היה לי חשוב בסוף השבוע להיות עם המשפחה, אז ידעתי שאני תמיד צריך לעשות ניהול טוב יותר של הזמן כדי להצליח. נתן לך דוגמה מעולמות אחרים, נשים שעובדות, שאני חושב שהן זה דבר מדהים וזה דבר חשוב, והן הרבה יותר יעילות, הרבה פעמים הן באות והן רוצות להיות עד 3 או עד 4. אז ב3 עד 4 הן עושות עבודה לפעמים הרבה יותר ממישהו שנמצא 8 או 9 או 10 שעות, כי הן באות בצורה מאוד ממוקדת, מאוד ברורה, מאוד מדויקת, וההספיקים הם קורים, כי פשוט הזמן מנוע בצורה הרבה יותר יעילה. אותו דבר גם פה, אם מראש אתה שם גבולות וערכים בתוך התהליך הזה, זה אפשרי. אתה אדם דתי, נכון? כן. חזרתי בתשובה, לא הייתי תמיד דתי. חזרתי בתשובה? היית כאילו בתור נער, לא גדלתי במסגרת דתית, הייתי רק בגן, אבל גדלתי בסביבה כזאת. מסורתית, וגם ההורים, זאת אומרת, סבים, סבתות בשני הצדדים היו מאוד דתיים. כן, היו מאוד דתיים בשני הצדדים, אבל התהליך הזה התחיל מגיל 30 של ההתחזקות. איך מתנהלים בתור אדם דתי בתחום של השקעות וכו', כי הרי הבורסה פתוחה בשבת, לפעמים צריך לקחת החלטות מהירות בשבת עכשיו, אין לך דרך ליצור קשר בשבת עם אנשים, אחרי שחוזרים בתשובה כמובן. קודם כל זה מצוין. אני חושב שהמתנה הכי גדולה שלי, חוץ מהמשפחה והילדים, זה השבת. אני חושב שבכלל ביהדות, ויש את זה גם בספר שכתבתי יחד עם יניב פוגל, אבות הניהול, יצא בידיעות אחרונות לפני 50 שנה, אז יש לנו פרק שעוסק בזה. אני חושב שאחד הדברים וההתמודדויות הכי גדולות שיש, זה בדיוק זה, היכולת לשים גבולות. אני חושב שהיהדות יש לה ערכים ועקרונות שהם מאוד הגיוניים. אם אתה מסתכל, יש בן אדם שיגיד, אני מאמין במשהו אחר, אז אני חושב שזה לא בכך, אתה יכול להאמין בבודה לצורך העניין, או במשהו אחר, אבל זה בכלל לא משנה. אם יש לך גבולות ועקרונות, אז זה עוזר. מה ששבת עושה, פשוט שמה ועוזר לחסים גבולות ברורים. וזה מה שבסוף עוזר גם לאזן את החיים. הוא מאזן לך את החיים גם כי זה שקט נפשי. גם אתה נמצא יותר עם הילדים ועם המשפחה, וזה מחייב אותך לזה. וגדלתי עם זה, ואני יכול להגיד שהיום, היו לי תקופות גם ברכישה, בשעה 4, שעון חורף, אנחנו במסע ומתן על הרכישה, אני נמצא עם 15 אנשים על הקו, ואני אומר להם, סורי, אני צריך לרדת מהקו, בוא נמשיך במוצאי שבת. פספסת משהו בגלל שבת? אני יכול להגיד שבהגדרה פספסתי, והיו החלטות שהיה אפשר לקבל במהלך השבת, ואני יכול להגיד ששום דבר מזה ובדיעבד לא הפריע לי. פספסתי באותו רגע כן, בריאה לאחור, ממש לא פספסתי. זאת אומרת, לא יכול להגיד שזה הפריע לי במשהו, ההפך. הזמן של שבת הוא זמן של חשיבה. אז אומרת, זה לא רק לאנשים דתיים. גם אם אתה לא דתי ואתה שם לעצמך גבולות קשיחים,
זה רק יכול לעזור. היום אתה משקיע בחברות וחוץ מזה שאתה מנכ״ל, או שאתה רק מנכ״ל? כן. אז איך זה פתאום להיות מצד השני? הרי התחלת בתור מייסד, ביקשת השקעות, והיום אתה משקיע. כאילו, מה הדיסוננס פה? אני חושב שזה מתנה. בסוף אני אומר שזה מתנה, ואני מודה למתנה הזאת לקדוש ברוך הוא, כי בעצם זה מבחינתי נתינה. זאת אומרת, אתה משקיע במשהו שיכול לגדול ולהציע. זה נתינה. עכשיו, הסיבה שאני מודה על זה ומברך על זה, היא פשוט מהסיטואציה שאתה היית סטארט-אפ בעצמך, והיית צריך שיאמינו בך, ושמישהו יהיה איתך, ומבחירה, כשהיו איתך ורצו להיות איתך, אנשים ויתרו על משהו בשבילך, אותו בחירה, והאמינו בך. אז פה, כשאתה מאמין בסטארט-אפ, או מאמין ביזמים, איך אתה מחליט במה להאמין? זה בעיניי דבר מדהים, שאתה יכול להחזיר חזרה לאותו מקום שהיית בו. ההחלטה לאיזה חברות, בואו, זה משתנה, אבל בגדול יש לי עקרונות מסוימים, ומשתנים אחד לשני, כל אחד בעיניים שלו וזווית שלו, לקבלת החלטות. אצלי זה שלושה דברים מנחים אותי. אחד זה מי הם האנשים, זאת אומרת, מי זה הצוות. אני חושב שזה דבר קריטי, בסוף טכנולוגיה נבנית את ידי האנשים, והרבה מאוד סטארט-אפים והרבה חברות נסגרו, ולא לא צלחו ולא לא עברו, כי היו בעיות אגו, בעיות ביניהם, או דברים שקשורים ברמת הצוות, ולכן אני חושב שמי הצוות ומה הערכים שלו ומה הניסיון שלו הוא קריטי אצלי, זה הראשון. השני, שיש טכנולוגיה ועומק טכנולוגי שהוא undefendable, זאת אומרת שאפשר להביא משהו שהוא לא קיים, או גם אם הוא יהיה קיים ייקח זמן לפתח משהו באותה רמה. והדבר השלישי, שיש איזשהו product market fit, זה נקרא, זאת אומרת שיש כבר התחלה של שוק, יש פה התחלה של מוצר, שרצון של מישהו לקנות את זה. זאת אומרת, חשוב לי מאוד לראות שזה לא רק רעיון, אלא שאותם יזמים יעשו איזושהי דרך אפילו ראשונית, שנותנת לי את ההבנה ואת הביטחון, שיש לזה המשכיות. יש כרגע בני נוער שצופים בנו, כרגע, איך אני אשאל את זה? רובם, אני מכיר הרבה, היום כרגע ילדים ונערים חולמים להגיע למה שאתה כרגע. חולמים להיות מנכ״ל, חולמים לעשות אקזיט, חולמים למכור. מה הצעת הזהב שמתאימה לכולם שיכולים לתת לילדים? לא לפחד מתקרת זכוכית. תמיד אנשים מונעים עם חשיבה שיש משהו שעוצר אותם. יש משהו שחוסם אותם. גדלתי בצפון, בקריית אתא. גדלתי בסביבה אמנם מאוד טובה, ואחרי זה למדתי באורט ביאליק, שבית ספר נפלא, אבל בפריפריה. יכולתי לתרץ לעצמי שזה קשה. התגייסתי לצבא, חשבתי שאם למדתי מגמה עינוית ריאלית, אני אהיה באיזה חייל מדהים, ובסוף הייתי כן בחייל מדהים, אבל שלא בכלל חציתי בהתחלה. חיל הטכנולוגיה והחזקה, מה שפעם היה חיל חימוש. ולא הבנתי מה אני עושה שם. ואחרי 8 חודשים יצאתי לקצונה, למרות שלא חשבתי שאני אהיה קצין. אבל שברתי תקרת זכוכית. בצבא, יכולתי להשתחרר, להמשיך הלאה, החלטתי להישאר. ולא קבע. חשבתי שאני אשאר בקבע, והייתי רב סרב, והמשכתי להיות מגד, ובדרך גם היה קיצור פזם, ודברים אחרים במהלך השירות הצבאי, עם קריירה שיכלה להיות. ונשארתי מגד במילואים לבסוף, אז עד איזה גיל היית בצבא? לפני 1.5 הייתי סגן אלוף, מגד יחק מרכז. אבל הסיבה שאני מספר על זה, כי לאורך כל הדרך, יכולתי לשים לעצמי גבולות, יכולתי לשים לעצמי תקרות זכוכית, יכולתי לעצור את עצמי מעצמי. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני צריך מישהו שיאמין בי, אני צריך מישהו שיסמוך עליי, אני צריך מישהו שיאפשר לי. קודם כל, תאמין בעצמך. תאמין שאתה יכול, תאמין שאתה מסוגל. אין תקרת זכוכית, אין גבול לאן אפשר להגיע, צריך שיהיה רצון ואמונה. תודה רבה.